קרה מקרה, וחולי קורונה, שלא ידעו שהם חולים, נסעו באוטובוס... ביום יום שלהם. כן, נסעו באוטובוס לצורך העניין של חברת קווים. אחר כך גילו שהם חולים, נכנסו לבידוד, אבל האוטובוס לא עבר חיתוי. הסיפור הזה שאנחנו תמיד רואים בתמונות... כן, לא הייתה איזו הוראה כמובן, אנשים ימשיכו להשתמש בו. ונמצא איתנו על קו הטלפון... יוני אריאל. אריאל, יור ועד אגד תעבורה נתניה. היי, יוני. כן, שלום, צהריים טובים לכם. טוב, תגיד, יש איזה חשש שאתם הנהגים מהסיפור הזה של הקורונה בתחבורה הציבורית, באוטובוסים? בוודאי, איזו שאלה. יש לי הרבה נהגים בסניף אצלי שכבר מתחתנים לא לבוא פשוט לעבודה, לצאת לחופשה או לימי מחלה, כי אין לנו שום הגנה מפני הנגיף הזה. החברה עד היום לא סיפקה לנו לא כפפות לטקס, לא מסכות, הנהג לא מבודד בכלל מהנוסעים. כל יום באים לידי אנשים, משתעלים לידי, מנגבים נזלת, נוגעים לי בכסף, נותנים לי את הכסף אחרי זה. המצב הוא בלתי אפשרי. אני גם בקשר הדוק עם הארגון שלנו, ארגון כוח לעובדים, עם המחלקה המשפטית, ואנחנו בודקים מה זה, כאילו לא יכול להימשך ככה. מה, אתה אמרת מנגבים נזלת וזה, אתה יודע, צריך לומר, האוטובוסים בישראל, גם ככה זה לא הדבר הכי נקי שיש. בלשון המעטה. אתה מסכים איתי, נכון, בנושא הזה? בוודאי, בוודאי. גם אנחנו נתקלים בתופעה של אוטובוס מלוכלך לאורך כל שעות היום. על ידי תלמידים בבוקר וכל מיני אנשים שקשה להם לקום 2 מטרים לפח, זורקים לנו את כל הלכלוך. אומנם יש מנקים גם בתחנה מרכזית וגם בחניון, אבל זה קורה אולי פעם ביום, שיש למנקה הזדמנות לנגות את האוטובוס. תגיד, הביאו גם לכם... גם כל החלקים באוטובוס, כמו מעקה ליד הנהג, הם לא מרחוטים בכלל, הם חומר חיתוי. שזה צריך להכיל אלכוהול בכלל. זהו, העבירו לכם איזו הנחיה, אמרו לכם, תשמעו, מה עושים במידה ועל האוטובוס שלכם נסע מישהו שחשוד כחולה או משהו בסגנון? לא עוברה שום הנחיה. יש רק הוראה ממשרד הבריאות, שלא צריך ללחוץ ידיים לאנשים, אסור להיות במקום סגור עם הרבה אנשים, ולצערי הרב, כל הנהגי האוטובוס לא רק אצלנו. בקשר מתמיד עם כמות גדולה מאוד של נוסעים לאורך כל היום. אנחנו לא מרגישים בכלל ביטחון עם כל מה שקורה פה. ואתה אומר, אתם חוששים פשוט להידבק. אנחנו דורשים במיידית פתרון, אני מדבר על עוד היום. רגע, מה זה פתרון? אתה רוצה מה שיעשו, שיתנו לכם מסיכות, שיתנו לכם... בדיוק, המינימום זה כפפות לטקס או כפפות אחרות, ומסיכה על הפנים, איזה שאלה. רגע, אני רוצה להגיד לך משהו, בלי עכשיו להיכנס לוויכוח. אני יודע שאתה דורש משהו שהוא לגיטימי, מצד שני, כפפת לטקס עולה, קופסה עולה איזה 10 שקלים. כן, אבל תשמע, אנחנו לא צריכים את זה להוציא מהכסף הפרטי שלנו. 10 שקלים לקופסה, יוני. וגם משרד התחבורה צריך לדאוג לכל הנהגי אוטובוס בארץ. אני מסכים איתך. אולי זה לא רק כפפות, לא יודע, אולי הם צריכים... לא, זה הרבה יותר מכפפות. ראינו אנשים לצורך העניין בקלפיות המבודדות. ראינו אנשים יושבים שם עם חליפות, עם כל מיני אמצעי הגנה. צריך להגיד את זה עוד פעם. זה לא... הכפפות זו הבעיה הקטנה, זה שטויות. כן, אבל אוטובוס. שוב, אוטובוס, אתה יודע, זה אוטובוס סגור, אחרונות סגורים. היה צריך ליצור מחיצה זכוכית בין הנהג לנוסעים, זה היה הפתרון הכי טוב. אבל אני יודע שזה לא מהיום להיום. כן, זה... אבל זה דבר שיעזור מאוד, גם כלפי הלימוד. אבל אני אגיד לך מה, כן יכול לעזור. אולי צריך, אולי אתם צריכים לדרוש את הגברת הניקיון באוטובוסים. זאת אומרת, אם אתה אומר, מנקים את האוטובוס פעם ביום, אולי צריך לעבור למצב שבו מנקים את האוטובוס פעמיים או 3 ביום, כדי ש... כמובן, אבל אני מדבר על חומר ניקוי שאין לה מנקה בכלל, אין לו חומר שמכיל אלכוהול בכלל. אז מה זה שווה אם הוא יאסוף לי את הלכלוך וכל האוטובוס יהיה מלא חיידקים? אוקיי, אתם פונים לחברה שאתם עובדים בה, יש תשובות? אני דיברתי עם המנהל שלי, הוא אמר שהוא יחזור אליי, הוא בוודאי שהוא רוצה שיטפלו בזה במיידית, כי אני חוזר, הנהגים חוששים כל יום, בשבוע האחרון נגיע לעבודה, פשוט מאוד. אוקיי. אין לנו שום הגנה, שום ביטחון. אני גם רוצה להגיד עוד דבר. המדינה חייבת לפתור את המצוקה של הנהגים בחברת אגד תעבורה, ביחד עם החברה, אני מדבר על תנאי שכר עלובים. טוב, זה בלי קשר. אני מדבר על סידורים לא טובים. אני מדבר על כל העסק, על אוטובוסים בלי מזגנים, מעברר שלא עובד. המצב הוא קטסטרופלי. לא יכול להימשך ככה המצב הזה. טוב, אוקיי. תודה, יוני. יוני אריאל, תודה רבה. תודה. יום טוב ובטוח בחיידקים.